ענייני סיפוח. הפעם סיפוח זה משהו... אתם רוצים מוויכוח פוליטי קצת? לא, להפך, אבל אנחנו רוצים להתחיל נקי ואז לחמם אתכם. סיפוח זה משהו שהוא באמת עלה על הפרק, לדעתי פעם ראשונה באופן מובהק במערכת הבחירות הזאת. אתה אמרת שבסופו של יום אין לנו ברירה, אלא אתה קורא לזה להכיל את הריבונות של מדינת ישראל על שטחי הגדה המערבית, כלומר 2.6 מיליון פלסטינים שמצטרפים למדינת ישראל. קודם כל אפשר להתווכח על המספרים, רק בוא נעשה סדר בטרמינולוגיה. אין דבר כזה לספח ביהודה ושומרון, אתה מספח דבר שהוא לא שלך. את רמת הגולן, דוגמה, סיפחנו, כיוון שעל פי המשפט הבינלאומי לשלנו, יהודה ושומרון הם שלנו על פי המשפט הבינלאומי, תלכו לכתב המנדט, זה המסמך המשפטי האחרון שנשאר בתוקף, תוכנית החלוקה נדחתה, לא ניתן עכשיו שיעור במשפטים, אבל המונח הנכון, כפי שעשינו בירושלים, זה להחיל את החוק והריבונות הישראלית ביהודה ושומרון, ולא לספח. זה דבר ראשון, זאת אמירה מאוד חשובה, כיוון שזה שלנו. אוקיי, נחיל ריבונות על מה? על כמעט 3 מיליון פלסטינים? אנחנו נחיל ריבונות על, כן, יש שם בערך 1.8 מיליון ערבים שחיים ביהודה ושומרון. אנחנו נחיל את הריבונות הישראלית, קודם כל, כי אין ברירה. המחשבה הזאת שאת השטח הזה אפשר לחלק בצורה כזאת או אחרת, לבנות גדרות, אז ראינו שטילים עפים מעל גדרות, ומנהרות נחפרות מתחת לגדרות. בסוף, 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 בתא השטח הטופוגרפי הזה שבין הירדן לים, יש גם יהודים וגם ערבים. צריך לעשות המון כדי לשנות את המאזן הדמוגרפי. רק רגע, אפשר להביא עוד מיליון יהודים מאירופה, מצרפת, מארצות הברית. אפשר וצריך לעודד הגירה בכמויות עצומות. יש מאות ומיליוני ערבים שמתים לצאת מכאן, אם רק יהיה להם לאן. יש הרבה מאוד מדינות ערב שרוצות אותם. טוב, חברת הכנסת. באירופה שרוצות אותם. זה כבר הפך להיות איזושהי אידיאולוגיה. אפשר לטפל. אין דרך אחרת. חברים, דיברנו על טרור. מי שרוצה למגר את הטרור, צריך לדוע את התקווה שמניעה אותו. אין דרך אחרת לעשות את זה. מי שרוצה אחרי 100 שנה של סכסוך עם דם, יזע ודמעות, להביא שלום, שקט ודו-קיום, זאת הדרך היחידה, נקודה. חברת הכנסת זנדברג. טוב, למדינת ישראל מכאן ואילך יש אך ורק שתי אפשרויות, והן כרגע מוצגות באופן מאוד מאוד ברור. אפשר ללכת להמשך קיומה של מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, לאורך זמן, לנצח, כפי שהחזון של האבות המייסדים של הציונות חזו אותה, ואפשר לעבור לחזון טרנספריסטי, משיחי, מסוכן, אלים והזוי, ששמענו כרגע מפורט בצורה מבהילה, ולנסות שזה יעבוד. אפשר לנסות עם מסעיות, אני באמת, אני אפילו לא יכולה לחזור על המילים, לעודד טרנספר, לעודד גירוש, לעודד אולי אפילו, אני לא יודעת, אולי להגיע תיאור... עם מסעיות ככה, איך אתם עושים את זה? לקחת 150 אלף יהודים שגרים ב-90% מהשטח, תראו, לשיטתכם מחוץ לגושים ולזרוק את המסעיות, זה בסדר. בארץ ישראל... זה טרנספר נהדר, מוסרי, הגון, אין על המוסר שלכם, תמר. את ארץ ישראל חולקים שני עמים. אם הם רוצים לחיות ביחד, הם חייבים לחלק את הארץ ביניהם ולהגיע למצב של שתי מדינות לשני העמים. את אותה זכות שאנחנו, בני ובנות העם היהודי, קיבלנו כתוצאה מהמאמץ האדיר של התנועה הציונית לקבל הגדרה עצמית במדינתנו, אנחנו עכשיו אלה שמונעים מבני ובנות עם אחר שנמצאים תחת שלטוננו, שצהל, הצבא שאמור להגן עלינו, שולט עליהם מחוץ לגבולות שלנו. מחוץ למדינת ישראל, מחוץ לגבולות מדינת ישראל, חיים היום בין 2.5 ל-3.5 מיליון בני אדם, משוללי זכויות, שנמצאים תחת השלטון שלנו, ואחר כך אנחנו מתפלאים למה זה גורם לסכסוך ולאלימות. הדרך היחידה להגיע לשקט ולמנוחה והנחלה, זה לא להמשיך ולנסות לנהל את הסכסוך הזה, אלא לפתור אותו. ולפתור אותו זה אך ורק בדרך אחת. אך ורק במסע ומתן, לקראת הקמתן של שתי מדינות. כל רעיון אחר, אנחנו שומעים אותו כרגע. אנחנו שומעים מציאות שבה מבקשים להגיד לנו להבעיר את השטח עם דם ואש ותמרות השן, ברעיונות הזויים ומשיחיים, ולהפוך את זה למדיניות. הרעיון היחידי שהוא משיחי... זאת בחירה מאוד מאוד חדה וברורה, וכן, היא עומדת במוקד מערכת הבחירות הזאת. איך אתה מצייר את המדינה הזאת? לא, איך אתה מצייר את המדינה הזאת? תהיה להם זכות הצבעה בבחירות? בואו נתחיל, איך אני מצייר אותה? הם יקבלו זכויות וישלטו בצבא? בואי נתחיל מאיך אני לא מצייר אותה. עכשיו, אלברט איינשטיין אמר ששטות זה לחזור על אותה פעילות, פעולה שוב ושוב ושוב. אין, וזה מה שאתם עושים. כל פעם לצעק. שוב להתנחל, שוב לכבוש, שוב להילחם, שוב ושוב ושוב ושוב. איך אני הולך להביא את הטישו טוב? רק לא פרקטי שלך. רק שנייה. הרי במשך 70 שנה, השמאל שוב ושוב ושוב, מנסה לדבר על חלוקת הארץ. אולי גם בית המשפט. רק רגע, תמר. עכשיו שמאל זה נעשה כללה? והתקשורת גם. שמאל זה כללה? להפך, שמאל זה העתיד של מדינת ישראל. השמאל קיצוני. ומאז תוכנית החלוקה אנחנו מנסים לחלק את הארץ, ופעם אחר פעם אחר פעם זה לא מצליח. ניסינו בתוכנית החלוקה, וניסינו בששת הימים, וניסינו באוסלו. כן, ומה ניסינו בצוק איתן, ובעמוד ענן, ובעופרת יצוקה? לא.
אז תנסי, תתאמצי מאוד. ניסינו באנאפוליס, ניסינו בכל מקום. במשך שנים השמאל המשיחי חושב שיש לו עם מי לחלוק את הארץ, הוא רק לא מבין שהצד השני לא רוצה לחלוק, אלא רוצה להשמיד. בסדר, אנחנו מבינים שאתם נגד שתי מדינות ישנמים ונגד מסע ומתן. אני לא מבינה איך פרקטית הסיפוח שאתה מציע הולך לעבוד. ואמרתי, לא סיפוח אלא ריבונות. ולכן, אין דרך אחרת, זה או אנחנו או הם. וכיוון שבשונה מתמר, אני לא מהאום, ואני לא מדבר על איזה שני נרטיבים שכן, שווים בצדקתם. לי ברור שהזכות שלנו בארץ הזאת היא שלנו, נקודה. הערבים שרוצים לממש את שאיפותיהם הלאומיות, שעשו את זה במקום אחר. להבנתך, היום בימין יש רוב לסיפוח? קודם כל בוודאי, תראו, בקודנציה האחרונה הייתה תחרות אצל חברי הכנסת מי יגיש הצעות חוק יותר מרחיקות לכת בקשר של החלת הריבונות, וטוב שכך, אני משוכנע שזה יקרה בקודנציה. אבל בואו נדבר רגע על מוסר. מדברת אמר על אזרחים משוללי זכויות. יהיו להם יותר זכויות בקונסטלציה אחרת. איפה? בעזה תחת שלטון חמאס יש להם יותר זכויות. תראו עכשיו חמאס יורה במפגינים שמפגינים נגד דיוק המחאה. אין שום דבר מוסרי במה שתמר מציע. תמר מציע להקים מדינה שתזרוק הומואים מגגות. תמר מציע להקים מדינה בלי חופש ביטוי ובלי חופש דת. ואתה מציע להוביל אותם במצעד הבהמות, אני מניחה. ובלי חירות, איזה בדיחה. ובלי קניין, ובלי כלום. תמר היא הדבר הכי פחות מוסרי. כן, אבל אתה מציע שבמדינת ישראל, במדינת ישראל, יהודית ודמוקרטית, אני מציע, ממש לא, אני מציע שבמדינת ישראל, הם לא יכולים להגיד. רק שנייה, אני מציע שבמדינת ישראל, אותם אנשים יקבלו הכי הרבה זכויות מכל קונסטלציה אחרת שיהיה. פחות ממני, פחות ממך, פחות מתמר. נכון, יהיה גירעון מסוים בזכות שלהם לבחור ולהיבחר לכנסת, אני לא מקל בזה ראש. חס וחלילה, אשתו לא תיגע בהם. לא תתקרב למישהו שהוא לא יהודי טהור. אבל אם האלטרנטיבה היא לקחת את עזה, להכפיל אותה פי 20 ולשים אותה מטר מנתב"ג, אז אני לא לוקח סיכונים קיומיים כאלה על ביטחונה של מדינת ישראל. אם האלטרנטיבה היא לבטל את אופייה היהודי של מדינת ישראל, גם על זה אני לא לוקח סיכון. לכן אני מכיל את הריבונות, אני אתייחס אליהם הרבה יותר יפה מהיחס שהם מקבלים בעזה, או היום ברשות הפלסטינית. אגב, ראיתי את תמר שבוע שעבר, עולה לרגל לאבו מאזן, 12 שנה לא היו בחירות, האיש דיקטטור, היא עולה אליו לרגל בקורת ברך ארצה, שלא תדבר איתי, לא על אני מצטערת, עם כל הכבוד, לא כל דבר ישפריץ פה מהפה ויחשב כאמירה לגיטימית. יש לנו, לא, לא כל דבר גם ראוי לתגובה, עם כל הכבוד. אתה מנסה, לא, רק... אתה מנסה לקחת אנשים שהם לא יהודים ולהפוך אותם לעבדים ואתה תהיה אדון הארץ. ואז, לא, רק שנייה. לא מבין מה שאתה, דיברת אצבעת. רגע, שנייה. אמרתי משהו שלא מצליחים לזה. רגע, שנייה, רק חברת כנסת. אני מבקשת בבקשה לסיים את הדיון הזה. יש כאן התבטאויות שהן מחוץ לגבולות... מה, שעלית לרגל לאבו מאזן זה התבטאות לא לגיטימית? דיקטטור שלא נבחן 12 שנה? שנייה, חברים. לא, מה, אני באמת חייבת... לא, לא, סליחה. מה הדברים האלה? הרי היית אצל אבו מאזן, נכון או לא נכון? אני בוודאי שהייתי, אני עושה מה שבצלאל סמוטריץ' מנסה בכל כוחו להחריב, וזה להגיע לשלום. הוא לא יגיד לי כל מיני אמירות שהיו כאן, תחזרו לשידור, ואני מבקשת בבקשה למחוק אותן מהשידור, כי זה דבר, לא, יש כאן דברים לא לגיטימיים. מה לא לגיטימי? תחזרי ותגידי, אם צריך להתנצל. אני בוודאי לא אחזור על דברי הבלע שלך. שמה, שעלית לרגל לדיקטטור שלא נבחר 12 שנה, אנחנו מדברת על דמוקרטיה? אני ממש מתנצלת, אני מבקשת או להגיד את דבריי בצורה לא כזאת. אבל אתם לא מאפשרים את זה, ולכן, לא, יש לכם גם אחריות פה על השידור, עם כל הכבוד. אנחנו מחכים שאתה... אנחנו מתחננים שתגידי את דבריו. לא, חבר הכנסת סמוטריץ', אתה באמת, אבל רואים את העוקצוניות שלך, שנייה. איזה עוקצוניות? אבל ביקשתי שקט. אני מוצג כאן כאדם רזוי, אני מוצג כאדם לא דמוקרט, היא מוצגת כאדם... אני אומר לה משהו שלא מצליח את ביניי, מפוצץ את הדיון, לא הבנתי. צריך להגיב לזה או לא, נו. אני לא רוצה להגיב לזה, אני רוצה לומר את דבריי, מכיוון שיש כאן אדם שכביכול במתק שפתיים מנסה להציג לנו חזון שהוא איפשהו בין טיהור אתני לבין אפרטייד. זה מה שאנחנו שומעים כאן. בני אדם, בני אדם שווה ערך לך, למרות שאתה לא מוכן שאשתך תיגע בהם. שווה זה ערך רק זה רק הופך אותך ל... באמת משנה פוליטית שאם היא לא הייתה מסוכנת, היא הייתה לכל הפחות מוזרה. ואתה מנסה פה ובדברים שהם נעים בין שוביניסטים להומופובים לתת לחלק ציונים לכל השאר. חברות וחברים, צריך להבין, יש כאן מצב מאוד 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 פשוט, והוא או שאנחנו נחיה בשלום, בשוויון ובזכויות,
או שאין לנו זכות קיום, מכיוון שמדינה שהיא לא דמוקרטית. אבל מה כל כך הרתיח אותך בדברים של בצלאל סמוטריץ', לא הבנתי. אתה אחר כך תחזור להקלטה ואתה תראה, אני ממש לא רוצה לחזור על הדברים האלה. אדם שרגיל להיות הומופוב, שוביניסט וגזען, כנראה שזה יוצא לו. מיזוגן, פשיסט, שכח עוד כמה תארים. אני יכול גם לענות לדברי הבעל האלה. אני לפחות לא מתעצבן, הנה היא מקללת ומכפישה. ובדמגוגיה, אז אני לא מתעצבן, אני שומר על, אני ממש לא עצבני, אני, יש לי את האמת שלי, המבחן הוא נורא נורא פשוט, יש שתי אפשרויות, או שמדינת ישראל תמשיך לחיות עם טרור ואלימות, כשני קולקטיבים עם שאיפות לאומיות סופרות, זה החזון שלכם, ימשיכו להילחם, זה החזון שלך, רגע, מסבב לסבב, מפיגוע למבצע צבאי, אנחנו רוצים לשנות דרך, שאם לא מתעצבנים וצועקים, אז לא מקבלים זכות דיבור. לא, אנחנו פשוט כאילו, אתה לא צריך אותי. לא, אני אגיד נורא נורא פשוט, יש אפשרות אחת בתרחיש שתמר מסרטטת. שיהיו כאן שתי מדינות שילחמו אחת עם השנייה, כמו שקורה לנו בעזה. כששני הצדדים יסבלו, אנחנו נסבול טרור ואלימות, הם יסבלו דיכוי, לא תהיה שם שום דמוקרטיה, לא יהיו שם שום זכויות, לא יהיה שם שום מוסר. ויש אפשרות אחרת, כן, שבה שני העמים האלה יחיו כאן ביחד, חיים טובים, מצוינים, תחת השלטון הישראלי, יהיה גירעון דמוקרטי מסוים, אבל הם יזכו לחיים הרבה יותר טובים, הרבה יותר מוסריים, למה אתה לא מוכן, למה בתוכנית הזאת שלך אתה לא מוכן להגיד, אין שום דבר מוסרי, רגע, אבל בצלאל, למה בתוכנית הזאת שלך אתה לא מוכן להגיד, רגע, למה גירעון דמוקרטי? אני אסביר. בוא בלי גירעון דמוקרטי, בואו נעשה אותם שווה זכויות לגמרי, גם תמר יכולה להתחבר אולי לתוכנית הזאת. אפרטהייד בתור תוכנית, זו לא תוכנית, וזה לא יהיה, זה באמת, יש גם תוכניות גרועות, לא עניין של גרוע, יש טוב ויש גרוע, ויש משהו שהוא לא תוכנית. שלילת זכויות מבני אדם שנמצאים תחת שלטונך, זה לא תוכנית. היא תוכנית שנכתבה ביותר מ-30 עמודים, אפשר למצוא אותה באינטרנט. אם היא נכתבה ב-30 עמודים, זה הופך את זה לתוכנית. יש בה תשובות אינטליגנטיות מאוד, גם בהקשר הדמוקרטי, החוקתי, גם בהקשר של המשפט הבינלאומי. אני מרגיש נהדר עם העניין הזה גם משפטית. אבל אני רק שאלת אותי למה לא לתת זכות הצבעה מלאה מלאה בשלב הראשון. אני אומרת שזה פשוטה, כי אני לא יכול לתת לאויבים שלי לעשות דרך הדמוקרטיה את מה שהם לא עשו דרך הטרור. זה שהאויבים שלך יהיו אזרחים במדינה הזאת? אני מדבר על זה שיהיו להם המון זכויות וחירויות שאין להם היום, לא בחמאס וגם לא תחת השלטון הדיקטטורי של אבו מאזן בעזה, ביהודה ושומרון, זכויות שלא יהיו להם בשום קונסטלציה אחרת ש... תמר מציעה להם, ולכן אני הרבה יותר מוסרי, ומציע להם חיים הרבה הרבה יותר טובים, גם להם וגם... טוב, משפט אחרון, תמר... תמר בסך הכל רוצה לנקות את מצפונה, לא אכפת לה שמעבר, כן, מטר ממנה יש שלטון אלים, דיקטטורי, כמו שיש לחמאס בעזה היום, וזה לא מפריע לה, העיקר שהיא לא תהיה אחראית לזה, אז אני חושב שאני גם יותר צודק וגם יותר מוסרי ממנה, ובוודאי יותר ציוני, יהודי ולאומי. אבל משפט אחרון, תמר, תסגרי את הדיון. בסופו של דבר, למדינת ישראל יש אחת משתי דרכים, להמשיך במצב הקיים, שזה טרור, אלימות, ויש כאלה שמציעים אפילו להרע את המצב, להפוך יהודים לאדונים, ערבים לעבדים, או לחילופין טיהור אתני, אפשר לקרוא לזה במילים יפות, הכרעה, ולכן אני אומרת שזה לא תוכנית, כי תוכנית שמציעה להשליט גזענות באלימות זו אינה תוכנית. הצד, האפשרות השנייה זה לחיות בשלום, בשתי מדינות, שחיים בשכנות, בשני העמים, וזה יחיה, זה יהיה, זה עובר, מי שרצח את החלחי הדרגל, שלום כאן, שלום ממי, שלום ממי, שתי התוכניות לא נשמעות לי פרקטיות, שלום ממי, לא נשמעות לי גם, אני לא רוצה להיות, את לא מבין שלום ממי, מי שיוצא בבוקר מהבית, הולך לרצוח אזרחים תמימים, היא נתמכת על ידי כוחות הביטחון, על ידי כל מפלגה פוליטית שקיימת, והשנייה זה הזיה משיחית, שבכלל העובדה שנותנים לה כזה פתחון פרה, היא מדברת בעד עצמו. לדעתי הבנו אתם שני קווים מגבילים, אפילו מגבילים כזה. לא תיפגשו לא עולם. יש לי תחושה שהקו שלי ינצח בבחירות, ותמר תמשיך לנצח בבגץ, עד שנשנה את זה אחרי הבחירות, והסיפור הזה גם ייפסק בעזרת השם. טוב, זה כבר דיון נוסף, ואני מניחה שיש לנו כאן... זה תוכנית עבודה, ממש פה. להחריב את בגץ? לא להחריב, לתקן. הרי רק ככה, רק עם ביטול שלטון החוק, אתם יכולים להשליט את ההזיות המשיחיות שלכם. יש שלטון חוק במדינה. יש שלטון חוק במדינה הזאת. זה שאתם חותרים את ההזיות. יש לנו תוכנית לנהל, ולפני שאנחנו סוגרים את המיקרופונים, נודה לכם על זה שבאתם, וכן התייחסתם ברצינות לנושא החשוב הזה. עם תוכן, יש תוכן בדברים. תודה רבה לכם.